הדרבי התל אביבי הראשון לעונת 2016-2017 יוצא לדרך. מכבי בהכל צהוב תוקפת את השער שמשמאל. ההגנה של הפועל מרחיקה עד מנגה. הגיע אלינו מהליגה הפורטוגלית, שם הוא לא כבש אף שער בשנה שעברה. האם הוא יעשה את זה דווקא מול מכבי תל אביב? מנגה היה חייב למסור לאלטמן. מדוניאנין, ידין יוצא אליו, כדור של מדוניאנין לעבר בן חיים. דאבל פס נהדר עם איגי בור, הנה ההגבהה שלו, וגל שיש מרחיק את זה לאזור שאסור להרחיק. הוא מבשל לאיגי בור את ה-1-0! איזה טעות של גל שיש, ואיגי בור מעניש את האדומים. 1-0 כבר בדקה החמישית. איזה בישול אומלל לשיש, פשוט בישול אומלל. כן, אין ספק שהשער נובע מטעות של גל שיש, אבל כל המהלך של מכבי תל אביב היה מהלך טוב. נכון שהוא בסופו של דבר לא מחזיק את הכדור טוב, אבל כל הפינוי שטח לכיוונו של בן חיים שמעביר את הכדור, וכאן הפיניש, המתנה שמקבל גיבור, ואנחנו רואים את גיבור העונה. הוא נותן את הכדור ורץ פנימה. כשהוא רץ פנימה, הוא מכסה שטח, וכאן הכדור מגיע אליו, והוא פוגש אותו מצוין, מקבל סוג של מתנה, אבל כל הזמן החשיבה שלו היא להיכנס פנימה לעומק. זה הכדור. וטל בן חיים, מכאן הוא כל כך מסוכן, הוא יכול ללכת לקרב, הוא יכול גם למסור כמו שהוא עושה עכשיו. מדוניאנין בועט את זה מעל המסגרת. בואו נראה את שוינפלד. נסה להוציא כדור רוחב, אבל טל בן חיים מרחיק, גם הוא לא עושה את זה טוב. עזרא בועט! עדיפה טובה של רייקוביץ'. סקריונה. הולך שמאלה לבן ארוש. עדיין בן ארוש, הולך על בעיטה מרחוק. פלד. ניקוליץ', כדור לעבר חן עזרא. רייקוביץ' עושה את המוטל עליו גם כבלם. אין עבירה. יש את הפועל תל אביב שיכולה אולי עכשיו להעניש את מכבי תל אביב. שוינפלד! זה היה קרוב. סקריונה עושה הטיה אחת. הולך לבעיטה יפה מאוד ברגל שמאל, זה פוגע בדרך באדום ויוצא לקרן נוספת. אתה יודע, יש לו נגיעה רכה, יש לו טכניקה נהדרת בכדור, הוא לא מתאמץ בדברים שהוא עושה והפעולות שלו הן נהדרות. אתה רואה אותו כאן, עושה את ההטיה, שולח את ידין ליציע, ומכאן באמת הכדור למסגרת. מבחינת סקריונה פעולה טובה. אם אני יכול לומר, שני שחקנים נכון לעכשיו בעיניי לא מספיק טובים במכבי תל אביב, זה גם קירטרסן וגם איגה. עוד לפני ההפסקה, מדוניאנין, וזה כמעט קורה! קיארטנסון רוצה קרן, אבל אין קרן, יש נגיחה החוצה של האיסלנדי, התקפה נהדרת. פה הייתה פעולה מצוינת, גם של מדוניאנין שנותן את הכדור בצורה מצוינת לתנועה של קיארטנסון, לדעתי זה קרן. נכון, צודק קיארטנסון. אוקיי, הוא גם לא פוגש את הכדור, אבל הוא לוחץ מצוין כאן, ולכן מגיע למכבי תל אביב באירוע הזה כדור קרן. מחצית שנייה יצא לדרך, האדומים לבנים התקפו את השער שמשמאל. עדיין אלטמן. חכמון אומר שאין עבירה עליו, הוא היה קרוב מאוד לאירוע וכבר מכבי דוהרת קדימה. עוד מעט נבדוק אם הייתה שם עבירה על אלטמן. בכל מקרה טל בן חיים עכשיו עם הכדור, מדוניאנין מסמן לו שהוא רוצה את הכדור אליו. הנה מדוניאנין לא מצליח, סקריונה, ארוש עודף לרגליים של בן חיים, עדיין מכבי בהתקפה והכדור הזה שורק ליד העמוד. זה היה מטווח על השער של אריאל הרוש. אבל יכולנו לראות עד כמה מכבי באמת היא איכותית והיא לא צריכה הרבה זמן כדי לייצר התקפה טובה. כאן הבעיטה הראשונה היא בעיטה טובה, התגובה של הרוש טובה גם. גל שיש עושה הטיה יפה. האם שיש יחזיר את החוב המסוים שיש לו אחרי הטעות הגדולה שהוא עשה בדקה החמישית? גני, כדור טוב שלו, ואיזו החמצה של מנגה! לא יאומן איך אפשר להחתים ממצב כל כך חופשי מ4-5 מטר. גם גיא לוזון לא מאמין, בדיוק כמונו. זו החמצת העונה עד עכשיו. אבל תראה, הפועל תל אביב משלבת את שני המגינים שלה בהתקפה הזו. גם שיש מוציא את הכדור, וגם כאן הקרוס הוא קרוס מצוין. וההחמצה היא פשוט בלתי... אי אפשר להבין איך הוא מחמיץ מהמרחק הזה. כדור טוב לדסה, הנה ההגבהה שלו, מדוניאנין, בן חיים, וזה יוצא לקרן. הנגיעה האחרונה שם של אוהל גני,
כמה מכבי הייתה קרובה עכשיו לשער שני. אבל רק דיברתי על העניין הזה, ומכבי מייצרת התקפה מצוינת, שהכדור בסופו של דבר כדור מגיע נהדר של דסה. לדסה. יש שם שני שחקנים בפינה הרחוקה, הראשון בסופו של דבר בן חיים מייצר בעיטה, אבל... מדוניאנין מחזיר לדסה, עוד כדור טוב שלו, טל בן חיים, בן ארוש, יש לו שמאלי, אז הוא הולך על בעיטה ומוצא את ארוש מוכן ומזומן גם לכדור הזה. ראית איזה חץ הוא ירה? קודם כל חץ, ותראה, הוא קיבל את ההזדמנות שלו לפני כמה משחקים והוא מרגיש הרבה יותר בטוח בעצמו. הוא מרוויח כדורים בחלק האחורי. בוא נראה את שוינפלד כמעט מתגבר לבד על כל ההגנה של מכבי תל אביב. דסה מרחיק לקרן, נהיה לנו משחק מהזכותה, קרן הרביעית הערב, והכדור מגיע לחן עזרא. עדיין עזרא נעצר אצל איגיבור. מכבי יכולה לצאת למתפרצת, והנה החור בהגנה האדומה, ובן חיים עכשיו באחד על אחד מול ארוש. בן חיים, זה יהיה 2-0 של מכבי תל אביב. מתפרצת מארץ המתפרצות, פשוט כדורגל מטריף של מכבי תל אביב. נראה, קודם כל מבחינת המתפרצת מצוינת, אבל כפי שהייתה טעות קשה בשער הראשון, יש כאן טעות קשה גם בשער השני, והפועל תל אביב משלמת ביוקר. דיברתי איתך על ההחמצה של דולי מנגה, זו החמצה שהייתה צריכה להחזיר אותה למשחק. כאן במשחק חוף לחוף מכבי תל אביב יוצאת, בן חיים הוא האיש החם במכבי תל אביב בעונה, הוא עושה את הדריבל שלו מול ארוש, לא משאיר לו שום סיכוי. אבל בוא תראה עכשיו את המהלך, נראה את הכדור הזה ואת הפספוס כאן. מדוניאנין, אבל איזה כדור, אתה יודע, שחקנים שהיו הולכים כל הדרך לבד, וטל בן חיים כבר כובש את השער השביעי שלו העונה. עבור מכבי תל אביב זה מחזור שישי, כי היא שיחקה משחק אחד יותר, אבל אם טל בן חיים ימשיך בקצב ההבקעות האלה... בואו נראה עכשיו את שופשיץ', נגיעה ראשונה בכדור. ניקוליץ' לא מגיע, והכדור הזה שורק ליד העמוד של רייקוביץ', בעיטה טובה של סימיץ'. טל בן חיים יחפש את השער, וגם ימצא אותו! איזה שער גדול של טל בן חיים! 3-0! הדרבי הזה כנראה גמור. הדרבי הזה גמור, אמרתי לך את זה גם ב-2-0, אבל השער הזה הוא שער מדהים. אמרתי שהוא צריך להוציא אותו, טוב שהוא לא שמע אותי, אבל מבחינת הביצוע שלו... כשהוא משחק כדורגל, הוא אחד הטובים שיש כאן בליגה הזאת. אין ספק, הגול הוא גול מדהים. מבחינת האיכות שלו, ביכולות שלו, על זה אין ויכוח. מכבי הולכת לקרן קצרה, הוא רואה שיש לו את היכולת לייצר דריבל, וכאן, כשהוא מקבל את ההזדמנות, הוא שולח פצצה, שער גדול שמסיים את הדרבי הזה. איזה גול גדול. עובד את הכדור. אנחנו איתך, דניאלה. כן, אז שאלתם מה גיא לוזון יעשה או יגיב, אז אני יכולה להגיד לכם שמיד לאחר השער הוא קורא לשחקנים, לפחות אלה שבצד שלו, ואומר להם, תרימו את עצמכם במיידי, אני לא מוכן לראות פה התפרקות. בואו נראה אם הם יענו לקריאה הזאת של המאמן החדש. הקהל של מכבי חוגג עם עולה על כל מסירה, וזה בטח לא עושה נעים באוזניים לשחקנים של הפועל תל אביב. שחקנים לא אוהבים שעושים להם משולשים. שוב מדוניאנין, קיארטנסון עובר והולך טוב, וגם בועט לשער, וכובש שער סנסציוני. איזה גול! 4-0 למכבי תל אביב. כולם מחזיקים פה את הראש, כולם לא מאמינים. האיסלנדי עם שער שני בארץ ושער ראשון בדרבי תל אביבי. איזה גול מדהים. תשמע, הוא היה בשיגעון למצוא את המסגרת ולהבקיע שער. אתה יודע, אמרת אין לו עוד שער בדרבי ראשון, הוא ינסה להבקיע שער, הוא עושה את הדריבל שלו. אתה תראה את טל בן חיים פנוי, הוא יכל למסור לו את הכדור, אבל הוא היה נחוש, הוא לקח את הדריבל הזה והלך עד הסוף. מהרגע שהוא מקבל את הכדור, עובר שחקן, תראה כמה כוח הוא מפעיל בפעולה שלו. עם טכניקה הוא מיד, יש לו את המסדרון, לא משאיר שום סיכוי לארוש. בוא תראה, כאן עובר מיד את סימיץ', מרים את הראש, גם מתגבר על ידין, מרים את הראש, יש לו אפשרות לתת פס לבן חיים. צ'ורה אברוב, הוא כבר היה בלא מעט דרבים, גם הוא לא מאמין. גול. ויתר היום על ורטה וגם על שיימן. והנה סקריונה עם הכדור החופשי, וזה כבר 5-0! טעות של אריאל ארוש בצמד גם לקיארטנסון. 5-0 למכבי תל אביב.
אתה שומע טוב? לא, השאלה אם עכשיו יביאו מאמן נוסף להפועל תל אביב, האם זה יעזור להם. תשמע, מבחינת מכבי תל אביב, אתה יודע, התוצאה מול מה שהם עשו במשחק, יש פער, אתה יודע, זה שערים שהפכו להיות מאוד מאוד רכים, ואתה רואה שלוזון נמצא עכשיו, לא מבין מה הוא יכול לעשות כדי שהמשחק הזה לא יהפוך אולי לתבוסה הכי גדולה שהוא ספג בקריירה שלו. קייטינסן כובש את השער השני, קודם כל הכדור פנימה הוא מצוין של סקריונה, הכניסה שלו היא טובה מאוד. התמונה הזאת אומרת ומספרת את סיפור הדרבי הזה. מדהים. הקהל של מכבי קורא לקהל של הפועל להישאר. מתקנים אותי, אומרים לי שהקהל שר להם תשתחוו, לא תישארו, זה על אותו משקל. דור פרץ, מי יודע, אולי נראה את השישי. ארוש מונע את זה. וחכמון מסיים את הדרבי התל אביבי, או עדיין לא. עדיין לא. עוד כמה שניות. בכל רגע זה יגיע. זהו זה, מסתיים לו הדרבי התל אביבי ב-5-0.